טוב, עכשיו בא משל מפורסם מאוד בכוזרי, נקרא משל מלך הודו. ככה נקרא המשל. מה רבי יהודה לוי רוצה להוכיח במשל הזה? את מה שהוא אמר. אבל כדי שאנשים יבינו את זה יותר, אז הוא משתמש במשל. הרבה פעמים המשל משמש כהמחשה. משל למה הדבר דומה? כלומר, ההבנה שלנו והתפיסה שלנו, אפשר להסביר את זה במשל. משל למה הדבר דומה? לחברים שחנתה שירתם במדבר. כלומר, חבורה, קבוצה של אנשים שהם חברים, קשורים אחד לשני, החליטה לנסוע. וכמו שבזמנם זה היה, יוצאים ביחד בשיירה. במדבר עושים הפסקות. אז השיירה הזאת, היא הולכת לאיזשהו מקום. תכף נראה לאיזה מקום היא הולכת. אבל היא עושה הפסקה במדבר. ונפרד אחד מהם והלך להודו. בעצם, השיירה הזאת, החבורה הזאת של החברים, החליטה להגיע להודו. הודו, למה הודו? למה רבי יהודה לוי מדבר על הודו? כי בתקופה שלו, הודו זה סוף העולם. זאת אומרת, דבר מאוד מאוד רחוק. הדרך לשם היא דרך מאוד מאוד ארוכה. תחשבו, אנחנו מדברים תקופתו של רבי יהודה לוי, זה לפני 1,000 שנים. אז תראו לעצמכם מה זה היה ללכת, להגיע להודו. לא לוקח ימים, לא שבועות, לא חודשים, אלא מדובר בנסיעה, זה משל לנסיעה ארוכה, למטרה רחוקה. בסדר? יופי. עכשיו, מה קורה? השיירה הזאת עושה הפסקה, כי השיירה הולכת לאט. ואחד מן השיירה מתקדם. הוא הולך קדימה. כי השיירה זה כל המשפחות ביחד, ולוקח זמן. אחד הולך קדימה. ונפרד אחד מהם והלך להודו. ומלך הודו קיבלו בכבוד רב. הוא הגיע לפני כולם להודו, חלוץ, הוא קדימה. כן, מלך הודו, אמרו לו שהגיע פלוני הזה, הוא קיבל אותו בכבוד רב. למה? שאלה טובה, למה הוא קיבל אותו בכבוד רב? מה אתה אומר יצחק? כי הוא הגיע ראשון? לא, לא, בגלל שהוא הגיע ראשון, אז מה? אולי הוא לא בכלל... אמרו לו, יש שיירה שבדרך לשם. בדרך לשם. הגיע הראשון. הגיע הראשון. לא, מקבל אותו בכבוד רב. למה? הנה הוא מסביר. רבי יהודה לוי להסביר למה. מי שנודע לו, כי הוא אחד החברים ההם. כי הוא הגיע והוא אמר למלך, אני שייך לקבוצה הזאת שעדיין הולכת בדרך, כי המלך הכיר את אבותיהם שהיו אוהביו. בעצם מה התברר? בן בית. מה? בן בית. כן, המלך שאל אותו, מי אתה? הוא אומר, אני קשור לקבוצה הזאת. אומר המלך, הקבוצה הזאת זה אנשים שהם הבנים של... זה אנשים שקשורים לזה? כן. מה, זה שאני מכיר? כן. מה אתה אומר? וואו. אז אבא שלך זה זה? כן. והסבא, כן, כן. והסבא רבא, כן, כן.
מה אתה אומר? בוא שב, נכון? כמו שפתאום מגיע אליך מישהו והתברך שהוא הבן דוד של זה שאתה מכיר. אתה אומר, מה? באת מאמריקה? כן. מה אתה אומר? תן לי חדשות, תספר לי. נכון? זה קורה. פתאום נוחת אליך. יש אנשים שלפעמים לא ראו את הקרובים שלהם 50 שנה. פתאום מישהו מגיע, אומר, מקבל אותו, אומר, מה? ספר לי, מה שלום הדוד, מה שלום זה, מה פה וזה. זה הסיפור. לכן המלך קיבל אותו בכבוד רב. ויתן המלך בידו מתנות יקרות. למען יישאן אלך ורב. המלך אומר, אבל זה ייקח. הוא שואל אותו, תגיד לי, הם עוד רחוקים? אומר, זה שהגיע למלך, אומר, כן, הם עוד מאוד רחוקים. אני, היה לי סוס, והתקדמתי מהר, הם, זה ייקח להם עוד המון זמן עד שיגיעו. אמר המלך, בינתיים, בבקשה, אז יש לו את המזכיר, הוא אומר למזכיר, תשמע, תיתן לו את זה ואת זה ואת זה ואת זה, הוא חוזר לשם לשיירה להגיד שאנחנו נקבל אותם בסבר פנים יפות. וילבישו בגדי חמודות. אומר לו, חוץ מזה, תראה איך הוא בא מהדרך עם הבגדים האלה. בבקשה, תן לו בגדים חדשים יפים. וישלח עמו מכבודתו, ואומר, אתה לא חוזר לבד עכשיו. עכשיו אתה חוזר לשיירה הזאת, אני נותן לך אנשים שירבו אותך. וישלח עמו מכבודתו אנשים אשר לא היה עולה על הדעת כי יצאו מלפני המלך. עכשיו, את מי הוא שולח? בכירים. אנשים בכירים, לא סתם אנשים. אנשים בכירים, שאומר, וואו, תראה את מי המלך שולח איתו. הוא לא לקח איזה אחד פשוט. הוא אומר, אתה סגן, סע איתו. וילכו אל המדבר ההוא. והם עכשיו הולכים לקראת האנשים שהם בדרך. אף ציווהו על מעשים אשר יעשה. וקראתי עמו ברית, אמר לו, וואי, תשמע, אני אגיד לך איזה דרך אתה תיקח. יש דרך יותר טובה מהדרך שאתה לקחת. אתה באת דרך קצת מסוכנת מה שהלכת. אני אתן לך דרך יותר טובה, ואנשים האלה ילוו אותך. וחוץ מזה, אני מחכה לכם. אנחנו בעלי ברית. אבל על פיה קיבל עליו האיש לעבוד את המלך. האדם הזה הוא כל כך התלהב מן המלך, שהוא אמר, תשמע חיה, כדאי לחיות במלכות שלו. מה זה על פיה? למה אני מתכנס? על פיה, על פי הברית. על פי הברית והקשר שנוצר בינו לבין המלך. אז האדם אומר, וואי, איזה יופי, כדאי להיות, לחיות פה. זו בדרך עכשיו חזור. מחברים, כדאי לנו לחיות שם. תראו איך קיבלו אותי, מה נתן לי. כן. אבל השיירה לא מכירה את הדרך החילופית. לכן הוא הולך לקראתם. יכול להיות שהם לא יסתכלו. לכן הוא הולך לקראתם, הוא יודע קודם כל ללכת לקראתם. אתה אומר מצד זה. אז בסופו של דבר, הוא יגיד לו, צדר, פה אתה תוכל להתחבר ולהגיע חזרה. על פיה קיבל עליו האיש לעבוד את המלך, והנה זה שב האיש של חבריו. מגיע אדם אחרי הרבה ימים, בסוף הוא כן מגיע חזרה לשיירה, בלוויית צירי המלך הודו. ומי? פתאום הם רואים אותו, הוא לא לבד. השיירה הזאת, רואים אותו, הוא לא מגיע לבד. הוא מגיע עם כל אלה שמלווים אותו. והחברים שמחו וקיבלו מה... הם שואלים אותו, מי זה? הוא אומר, אתם יודעים מי זה? הוא שלח איתי את הסגן, ואת ההוא, ואת השר, ומה? והחברים שמחו בצירים, הצירים זה השלוחים, הצירים בצירים, וחלקו להם כבוד ועיקר, ובנו להם ארמון לשבת בו. כלומר, בינתיים, הכוונה, בנו ארמון, הכוונה,
נתנו להם מקום יפה לגור איתם וכו' וכו'. ברבות הימים, מה קרה? הדרך עדיין ארוכה. ברבות הימים, התחילו החברים מהם שולחים מאיתם שליחים להודו, למען יראו שם את פני המלך. אז אמרו, וואי, יש לנו עוד דרך מאוד ארוכה, אז בינתיים נתחיל לשלוח עוד אנשים לשם. אחרי שהוא כבר יודע את הדרך, בואו נשלח עוד אנשים שיבואו לשם. דבר זה עלה ביד השליחים על נקלה. הם כבר יכלו להגיע יותר בקלות, כי דאגו להם צירי המלך, אשר הוליכום בדרך הקרובה והישרה. זהו, זה מה שאמרתי. כלומר, עכשיו הם לא הולכים בדרך הקשה והמסובכת, אלא צירי המלך. ובשובם ידעו כל החברים כולם, כי כל הרוצה להגיע להודו, קל הדבר מאוד עליו. עכשיו פתאום כולם מדברים על זה, אומרים, לא, חשבנו שהדרך קשה, מסובכת, ארוכה וזה, עכשיו אנחנו כבר יודעים את המסלול. אם רק ידבק בעבודת המלך ויכבד ציריו המוליכים אותו למלך. רק, כמובן, תתנהג יפה עם האנשים שהם השלוחים של המלך. עכשיו יש שלוחים קבועים. עכשיו כבר הפך להיות דרך קבוע. הולכים, חוזרים, הולכים, חוזרים. מעתה לא שאל איש מה העבודה הזאת לנו. הסיבה הייתה ברורה לאין כל, להידבק במלך, רק להגיע לשם שווה, כי הדבקות בו היא הרושר. עד כאן המשל. עד כאן המשל של רבי יהודה לוי. רבי יהודה לוי בעצמו הולך להסביר את המשל, אבל אנחנו יכולים קצת... אני מסכם. המשל, אם כן, מדובר באנשים שהם בדרך ארוכה, אמרו להם שיש מקום טוב, והולך מישהו קדימה, פוגש את המלך, ואכן ההתרשמות שלו שאין יותר טוב ממנו, הוא שולח יחד איתו חזרה הוכחות, רואים את אותו שהלך לשם מגיע עם כבוד גדול, ומשם נוצר קשר רציף, בלתי פוסק. עד כאן המשל. את הנמשל הבנתם כבר, נכון? פחות או יותר. הנמשל הוא, אז רבי יהודה לוי בעצמו אומר, החברים הם בני ישראל. התייר הראשון, מי זה הראשון שהלך והגיע למלך הודו? משה. התיירים האחרים, מי הם? שאר הנביאים, שהם מגיעים אל המלך ושומעים אותו מדבר, פוגשים אותו והמלך מדבר אליהם. וצירי מלך הודו, ואם זה הצירים האלה שהמלך כל הזמן שולח, זה השכינה והמלאכים. בסדר? השכינה והמלאכים. מה זה בגדי החמודות שהוא הלביש המלך את ההוא שהגיע? האור המושכל אשר העיר את נשמת משה בנבואה. קרן אור פנה. זה בגדי החמודות. מעניין, קוראים לזה בגדים. יש פה זה נקרא בגדים. הבגדים שמלבישים את הנפש, שפתאום עכשיו וואו, אור. זה הבגדים. והאור הנגלה אשר קרן על פניו, והמתנות היקרות שהמלך שלח. מה זה המתנות היקרות שנשלחו אל החברים? לא, זה משנה צדדים הדפים. לא, כל אחד, אז זה משבוע שעבר. כן, עכשיו אנחנו מדברים, מה זה המתנות היקרות? והמתנות היקרות שנשלחו אל החברים הן שני הלוחות, ועליהם עשרת חיבות. וכולם ידעו שמה? שזה בא מן המלך. למה?
כי הלוחות היו כתובים באצבע אלוקים. כלומר, הבין כל אדם ואדם שזה לא יכול להיות, זה לא טבעי. זה שונה. לא כן בעלי דתות האחרות. הם לא ראו דבר מכל זה. מעולם יש אצל כל אחד מהם רק נביא אחד. שמתם לב? בכל הדתות האחרות יש רק נביא אחד. כן, וגם לא היה התגלות לפני כל העם. לא הייתה התגלות לכלל העם, ותמיד הם חייבים לסמוך רק על אדם אחד. זה פשוט, נכון? זהו, אחד. מי אומר? הוא אומר. על מי הוא אומר? על עצמו הוא אומר. מה ההוכחה? אני ההוכחה. הבנו. זה מה שהוא מסביר. לא כן בעלי הדתות האחרות. הם לא ראו דבר מכל זה. וכאילו נאמר להם, קבלו עליכם לעבוד את מלך הודו, כמו שקיבלו עליהם החברים ההם. ואז תקרבו על המלך חמותכם. לא בחייהם, החמותכם. ואם לא תעבדו, ויחיקכם המלך ועונשכם אחר המוות. כלומר, כל זה, אף אחד לא ראה, אף אחד לא קיבל הוכחה, אחד אומר, ועל פיו יישק כל דבר. קצת לא פשוט לחשוב שזה אמת לאמיתה, המצב הזה. והנה אחדים מהם אמרו, מעולם לא בא אדם אלינו לספר לנו, כי מיום מותו הוא נמצא בגן עדן או בגיהנום. כלומר, בסדר, מישהו פעם בא סיפר לכם שכל מה שאמרו לכם זה אמיתי? מישהו בא והעיד על זה, כן? והנה, אחדים מהם אמרו, מעולם לא בא אדם אלינו לספר לנו, כי מיום מותו הוא נמצא בגיהנום וגיהנום. אולם רבים העדיפו, לשם השמירה, תקשיבו טוב, דבר מאוד מעניין, לשם השמירה על המקובל ועל הסכמת הציבור לדעה אחת לקבל עליהם את העבודה האי. תשאל, אם זה כל כך בספק ואם אין לזה שום הוכחה מאשר ההוא היחיד שאמר את מה שאמר, אז למה אנשים נוהגים? למה אנשים מקבלים על עצמם? אז הוא אומר, זה דבר ידוע, ככה מקובל. מה הכוונה כבר מקובל? מה אתה רוצה? אני בקר בכפר, ביום ראשון כולם הולכים לכנסייה, מה אתה חושב, שאני אשר בבית? יסתכלו עליי ויגידו, מה, למה לא באת? זה חלק מהנוהל הנוהל המשפחתי או החברתי. מקובל, ככה עושים. שמעתי סיפור לפני כמה ימים של יהודי מבוגר היום, שסיפר לי שבצעירותו הוא היה יהודי, כן? שבצעירותו הוא היה הולך לבית ספר. חוזר מהוא אמר שהוא, אני חושב שהוא אמר שהוא היה, הוא היה מאוד צעיר. זאת השעה 6-7, משהו כזה, צעיר 6, היה הולך לבית ספר. אבל בחגים, שם בבלגיה של הנוצרים, מדי פעם הייתה תהלוכה. והיו עוברים עם צער, זה, כומרים, לבושים וכו' וכו'. כשהם היו עוברים ברחוב, כל מי שהיה ברחוב, בום. לא, השתחווה. נתן כבוד. והוא חזר מהבית ספר, כאילו לא קשור אליו. בסדר, רץ הביתה.
פתאום, בדרך חזרה הביתה, מהבית ספר, הוא קיבל מכה, ומישהו אומר לו, יהודי מלוכלך, למה אתה לא משתחווה? זאת אומרת, בקיצור, זה המקובל. מה אתה עושה דברים חריגים? כולם עושים את זה. אין שאלה. לא מישהו עובר ברחוב ולא קורה כלום. זה מה שהוא אומר. אתה שואל אותי למה עשו את זה? לשם השמירה על המקובל. ועל הסכמת הציבור לדעה אחת. לקבל עליהם את העבודה היא, ומי שלא קיבל מרצון, אז עזרו לו להסכים. כל מיני שיטות. עזרו לו להסכים. לקבל עליהם את העבודה היא, אך תקוותם לשכר זה, חלשה הייתה בנפשם, ורק כלפי חוץ הופיעה כחזקה ומקוימת. הייתה לו ברירה? כי באמונה ההיא היו מתכבדים ומתפארים על פני המון העם. כי מי שהיה מראה את עצמו כאילו יותר מאמין, אז היו נותנים לו כבוד יותר גדול. אז לכן אנשים לא יעזו להתקומם נגד הממסד. והרבה פעמים אם חקרו ובדקו שמישהו לא נוהג כשורה, ידעו גם לטפל בדבר הזה, נכון? האומנם יוכלו אלה להתפאר בשכר, אשר לפי טענתם יעלה בידם אחר המוות? על פני האנשים המגיעים לשכר זה בחייהם, אתה יכול להשוות בין מי שמדבר איתך על מה שיהיה אחרי המיטה, למי שידבר איתך על מה שקורה בחייו? האם טבע הנביאים והחסידים קרוב יותר לקיום הנצחי? מטבע מי שלא הגיע למדרגה זו. זאת אומרת, בקיצור, מסקנה, אנחנו חיים מתוך מסורת של חיים של אלפי שנים, איש מפני איש. לא משה רבנו יחיד. אחרי משה רבנו 1,000 שנים של נבואה. כל נביא, דבר ראשון שהוא בא ואומר, הוא נביא אמת. אגב, לא רק זה, אלא היו כמה נביאים באותו זמן. באותו זמן. ואם מישהו היה אומר דבר שלא נכון, הנביא השני היה אומר לא נכון. והרבה פעמים בגלל זה היו כועסים עליו. בזמן חורבן בית ראשון, היו נביאי שקר שאמרו, אל תדאגו, לא יקרה כלום. אמר ירמיה, הלוואי. אני אומר לכם יקרה. אומרים, אבל הוא אומר שלא יקרה כלום. אין לנו מה לדאוג. מה היה אומר ירמיה? יש תנאים. הלוואי. הלוואי והוא צודק. הבעיה שהוא לא צודק. אבל הלוואי. אני אשמח מאוד שזה יהיה מצב כזה, שהכל ייגמר טוב. הלוואי. אבל זה לא המצב. זאת אומרת, תמיד היו כמה נביאים שיכלו להשגיח ולהתבונן ולשמוע ולהדריך. ולאשר, או להכחיש, תמיד. ולכן אנחנו עובדים מתוך מסורת בטוחה, ברורה, שמקבלת אישור מדור לדור, אלפי שנים. לא מבטיחים דברים הרים. אתה שואל, תגיד לי, מה? אם אדם ינהג נכון, מה עכשיו? הוא ירגיש את ההשגחה, הוא יראה את ההנהגה. הוא יראה את הניסים, הוא יראה שהקדוש ברוך הוא מקיים את כל ההבטחות שלו. וכי יש הבטחה שבינתיים יכולנו לומר, טוב, תראה, הגענו לזה ולא התקיים. מה זאת אומרת?
הנביאים הבטיחו את שובם של ישראל לארץ, שבו לארץ. אחרי כמה? אלפי שנים. לא תגיד, זה רק מחר. אמר הכוזרי. כן, אליהו. יש לי שאלה פשוטה. כן. למה רבי יהודה הלוי, הוא אמר לנו את כל המשל? כי אחר כך, דרך הממשל, סיפר לנו את הכל. או, יפה. שאלה מעניינת. זאת אומרת ככה, השאלה של אליהו היא בדרך כלל נותנים משל, והעבודה שלך והתפקיד שלך זה להבין מהו המשל, זאת אומרת הנמשל. ואז שואל אליהו, למה רבי יהודה לוי טרח גם לתת לנו את המשל וגם להסביר לנו את המשל ולתת לנו את הנמשל? שאלה מעניינת, נכון? כן, אבל הוא לא עושה את זה לנו, הוא עושה את זה למישהו, שזה הכוזרי, שאין לו מושג קלוש. יפה. אז אומר ככה, סליחה, אני לא זוכר את השם. דניאל. דניאל, כן. דניאל הצטרף אלינו ללימוד הכוזרי כל שבוע. אז דניאל אומר דבר מעניין, אומר, אם רבי יהודה לוי רוצה לשמור על המודל של הספר, מהו המודל של הספר? החבר כאילו לא מדבר אלינו, הוא מדבר על הכוזרי. עכשיו הכוזרי הוא לא אמור לבד להבין את המשל. אז כאילו רבי יהודה לוי אומר, תשמע, אני לא מדבר אליכם, כאילו. אני מדבר אל המלך. המלך הזה אני מספר לו משל. עכשיו האם המלך חייב להבין את הנמשל? לפי הבחירה של רבי יהודה לוי להציג את האמונה על פי סיפור שהיה, אני יכול להבין למה הוא גם צריך להסביר לו את המשל. אז זה שומר, איך נקרא לזה, על הצד הספרותי. ברמה הספרותית אפשר להצדיק את זה. אבל עדיין השאלה קצת נשארת. למה? השאלה נשארת. למה השאלה נשארת? למה? הוא מדבר, הוא מסביר בסוף מה כל ההיסטוריה. לא, כי רציתי להגיד למה השאלה נשארת. האם אתה התכוונת רק לדבר אל המלך? המלך הכוזרי, אתה לא צריך לכתוב ספר, דבר אליו. אם אתה כותב ספר ואתה מחבר את הספר ואתה מדפיס את הספר, או לא הוא הדפיס, אבל אז זה סימן שאתה רוצה גם לדבר על האחרים. אז עדיין אני רוצה להבין למה זה, מה אתה אומר? בעיקר לאחרים. בעיקר לאחרים, כלומר המטרה של הספר היא אדרבה, הסיפור של מלך הכוזרים זה רק תירוץ טוב. אולי הוא רצה, הוא התכוון לקחת משל שהוא קרוב לליבו של המאזין, הרי מדובר במלך, אז הוא לקח דוגמה של מלך. זה תובנות בועות, זה לא, הוא מדבר אלינו בשביל להסביר לנו מה החיים, כל החיים. לא, אבל איך אתה עונה לשאלה של אליהו? אליהו שאל, למה אני צריך את המשל ואת הנמשל? זאת אומרת, אתה רוצה ללמד אותי שבסופו של דבר האמונה שלנו היא בטוחה. תן לו להבין לבד. תן להבין לבד את המשל? אבל זה מובן שהוא מסביר לנו. הרי בכל, אני אומר, אנחנו קוראים לך את המשל ואנחנו שומעים את התובנות שלו. ואני אומר לי, ואני אומר שאני אגיע הביתה ואני חושבים וכנראה אני אחשוב על המשל ואני מצא שם אותם הדברים וזה העניין. זה כמו לוחות הברית שיש את השבורות שומרים לנו, יש לוחות שזה ברור ויש את השבורות שאתם תחשבו. יש עוד דוגמאות כאלה בספר שהיה גם את הממשל וגם את המשל וגם את הממשל? כן. אתה זוכר את ההוא ששמע מחר את התרופות? אתה זוכר? בית מרקחת?
שהוא נתן תרופות לכל מי שביקש. אתה זוכר? היה עוד משל. היה עוד משל. וגם הסביר. כן, בדרך כלל מסבירים. מה? זה לא יוצא מן הכלל, בדרך כלל מסבירים את המשל. כן, אז אני רוצה להגיד ככה. זה שאלה טובה מה שאליהו שואל. זה אומר שאנחנו צריכים למצוא יתרון גם במשל וגם בנמשל. זה מה שזה אומר. שאם מביאים את שניהם, אז יש... אם אני מביא את שניהם, זה אומר שדווקא יש יתרון במשל. ואם אני נותן את ההסבר, זה אומר שיש יתרון בהסבר. עכשיו ככה, למה? אתה שואל למה? אנשים, יש שתי רמות בהבנת האדם. יש את הרמה השכלית ויש את הרמה הנפשית. בדרך כלל הסיפור הוא יותר מכוון לרמה הנפשית. המשל הוא ברמה הנפשית. מה הכוונה? אני רוצה להסביר משהו. אני בא ואני מדבר אל האנשים. אני מסביר משהו לאנשים. כל האנשים באותה רמה? כל האנשים מבינים באותה צורה? כולם זוכים את המשל. מה תהיה הבנת המשל? היא מאוד תהיה תלויה במדרגה של כל אדם ואדם. אבל כשאתה תספר סיפור, כולם זוכים את אותו סיפור. זאת אומרת, יש נקודה בסיסית. הנקודה הבסיסית שאני מדבר על מלך שהוא רחוק. ואני מדבר על דרך ארוכה. זה כל אחד מבין שפה מדובר על החיים שלו. אני, יש לי מטרה רחוקה. ואני צריך בשביל זה לעבור דרך ארוכה. במשל, בסיפור, כולנו שווים. אני רוצה לדבר על הגדה של פסח. כל המרבה לספר ביציאת מזרעים, הרי זה משובח. מה לעשות? לספר. למה? יש ילדים. יש את הבן החכם. יש את הבן הרשע. יש את התם. יש שאין עוד יודע לשאול, יש ההוא שנרדם באמצע, יש ההוא שנשאר ער עד הבוקר. לספר, קודם כל לספר. לספר זה אומר לחיות את זה. לספר זה אומר בעצם, אתה יודע מה? אני עכשיו בשיירה עם במדבר. אני שם. אם אתה מספר טוב, הבן אדם הוא כבר רואה את עצמו במדבר, והוא רואה את ההוא ששמה הולך אחות ואתה עושה לו, להתראות, תחזור מהר, תחזור מהר. משה רבינו, עכשיו אני מתחיל, משה רבינו, למחרת מתן תורה, אומר לבני ישראל, להתראות. וכמה זמן אתה הולך, משה רבינו? להרבה זמן, להתראות. תחזור. כן, אני אחזור. ומה קורה כשהם חושבים שהוא לא חוזר? וואי, הוא לא חוזר. זאת אומרת, יש משמעות מאוד גדולה למשל. המשמעות של המשל היא, תחיה את זה, תהיה שם. אתה חלק מהסיפור. אתה יודע מה? אתה בשיירה. השיירה הזאת שיוצאת למדבר, זה עם ישראל, אלפי שנים. עם ישראל הוא בדרך. גם אתה בדרך, גם אני בדרך, כולנו בדרך. מישהו לא בדרך? ברור. אז במשל, בסיפור, כולנו שווים. עכשיו רבי יהודה הלוי אומר, רק רגע, עכשיו אני רוצה להסביר אמונה. אמונה ביחס למישהו אחר, ביחס לדתות אחרות, ביחס להבנות אחרות. בוא אני אגיד לך מה ההבדל. למה? כי אתה מתבלבל. אנשים מתבלבלים.
אתה רוצה שאני אוכיח לך שאנשים מתבלבלים? עד היום יש אנשים שמוכנים למות כדי להגיע לגן עדן. מה הסבירו להם שמחכה להם שמה בגן עדן? עדיף שלא תדע. ועושים את זה, ומשכנעים אותם. והם עושים את זה. ומתים והורגים. משוגעים? זאת אומרת, אני חייב לתת לך בסיס אמוני שאתה תעמיק אותו. כמו שאומר נעים, יכול להיות שאתה חוזר ואתה מתחיל לחשוב על המשל ואתה אומר, אני מתחיל להבין משהו. למשל, אני אגיד לך מה יכול לבלבל את האדם. אתה יודע מה יכול לבלבל את האדם? שהאדם חושב שהדרך היא קצרה. אבל לפי המשל, אני מבין שמי שהלך קדימה, הוא הספיק ללכת ועוד לחזור ואני עוד בדרך. הבנת מה שאני אומר עכשיו? אפשר לחשוב. לחזור הביתה ולחשוב. השיירה הזאת היא עוד בדרך. בינתיים ההוא שהלך קדימה, הוא הספיק להיפגש עם המלך ולחזור, ועדיין השיירה בדרך. ואז שולחים עוד אנשים, הם מגיעים למלך וחוזרים, והשיירה עדיין בדרך. ואפשר עוד להמשיך להבין ולהסביר ולהעמיק. לכן רבי יהודה לוי הוא נותן את שניהם. כי במשל, בסיפור, כולם משותפים. אפשר לספר את הסיפור הזה גם לילדים אגב. בדיוק. זה אחר כך הנמשל, הוא תלוי בהבנה. עכשיו רבי יהודה לוי יגיד, פה אני אתן לך יסוד באמונה. אבל אתה מתוך היסוד הזה יכול להמשיך אחר כך להעמיק הרבה. אתה תספר את הסיפור הזה לילד, ותשאל את הילד, מה אתם אומרים? וואי, איזה מלך טוב, איזה נחמד, גם אני הייתי רוצה להיפגש עם המלך הזה. בסדר? עכשיו, אתה לא יכול להתחיל להסביר לילד בן ארבע שהכוונה להקדוש ברוך הוא, מלך רם וניסה, שלהגיע עד למלך זה... אתה מבין? אבל אדם מבוגר, כן? אני חושב שצריך את הנמשל. למה? כי נגיד, כולם הבינו מי זה המלך, ודווקא הוא לא מסביר, הוא לא אומר מי זה המלך, כי כולם הבינו. אבל השיירה, כמו שהרב אמר, זה אנחנו, אבל הוא לא מסביר שאנחנו, הוא אומר שזה נביאים אחרים, וגם בגדים וצירים וכל זה, אנחנו לא היינו דווקא מבינים שזה השכינה ושזה... נכון. זאת אומרת, הוא מחדש משהו, גם בהסבר שהנמשל. נכון מאוד, כן. יש לנו ספר שופטים, אחד המשלים הראשונים הידועים והכי מוכרים זה משל יותם. יותם. למשל יותם, הנביא הכותב של ספר שופטים, מספר שיותם לא רק סיפר על העצים ומה, איזה דיון היה ביניהם, מי אם לא חלם והכל, אלא הוא השליך את זה על המציאות של אותו זמן, שעל אבי מלך שהשתלט בכוח על השלטון במקום גדעון. זאת אומרת, הצורך לפרש למשל, הוא חשוב מאוד למי שמקשיב על נושא כל כך מהותי, אם זה מלוכה, ירושת מלוכה, או במקרה שלנו אמונה בדרך. כן, נכון. מה שדניאל בא להגיד בעצם, הוא בא להגיד שרבי יהודה הלוי בכלל למד את זה מן התורה. היא למד את זה מן הנביאים, גם הנביאים. השאלה שלי היא שאלה פשוטה שבן אדם פשוט. אני לא נכנסתי לכל הדברים, אבל אני שואל... הבעיה זה תמיד השאלות הכי פשוטות. מה שאני מקבל. אני רואה פה, רוצה להסביר לו משהו, ובסוף הוא נותן... נכון, נכון, נכון. אבל אליהו, בזכות השאלה הפשוטה שלך, אנחנו מבינים דברים עמוקים. כלומר, אפילו בספרים שנכתבים בנבואה, נביאים, שהם מוסרים לנו את הדברים, הם מוסרים לנו את זה במשל. למה? כי זה הרבה רמות. מישהו יבין את המשל ברמה הבסיסית. מישהו יבין את המשל הזה, אומר, תשמע, אני מבין מהמשל הזה דברים אדירים. אומר, מה? כן. בוא ניקח את המשל עד הסוף. תגיד, וואו,
ואגב, אני רוצה להגיד עוד משהו שהוא חשוב מאוד בלימוד. המשל חייב להיות מדויק בגלל זה. אתה יכול להשתמש במשל של דבר, של דברים שאתה ממציא. בסדר? שאחד יצא דרך החלון על מטטה והוא אף עם המטטה דרך החלון. בסדר? לא יהיה משל כזה. אצל החכמים לא יהיה משל כזה. אתם מבינים? אצל החכמים המשל יהיה מדויק. טוב.